מאוד יכול להיות שהיום, במקביל לירקון, הבחנתם בנחל חדש, שוצף. מסתבר שמדובר בצינור מים מרכזי שהתפוצץ, ומבחינת אישה אחת זה לא היה משעשע בכלל. היא כמעט וטבעה שם עם רכבה. עם התמונות, אילן לזרוביץ'. כך נראה היום ב-12 בצהריים, רחוב בני דן בשיכון בבלי בתל אביב. איפה המים האלה באים? מפה, מעבר לדבר הזה. הם אומרים שזה מי שתייה. כן, הוא פיצוץ, הנה, פה העירייה. המים שמקורם בפיצוץ של צינור יצרו מעין נחל אלטרנטיבי לירקון הסמוך והגיעו לגובה רב. בתוך הנהר המפחיד הזה נקלעה עם מכוניתה עליזה נגרין מתל אביב. המים כיסו את המכונית והיא נלכדה בפנים. המכונית זה בתוך המים. זה בתוך האוטו. נסחפתי. הגעתי וראיתי שהמים זורמים. עצרתי, אבל זה לא עזר. המכונית נסחפה. הייתי בהלם. פחדתי שאני אטבע. אבל לא חשבת לצאת מהאוטו? לא יכולתי, הדלת לא נפתחה. היא לא נפתחה? לא. שלא כמו במקרה של יסמין פיינגולד לפני כחצי שנה שטבעה בירקון, הפעם העוברים והשבים לא המתינו. בתחילה ניסה גבר אחד לחלץ את עליזה ללא הצלחה. אחר כך הגיע למקום גבר נוסף ששלף את עליזה מן המכונית. באמצע השיטפון ראית הרכב התחיל לשקוע ויש שם אישה. אז האינסטינקט הבריא שלנו היה תכף לעזור לאישה. הוא פתח את החלון והוציא אותי דרך החלון. זה כלום, זה בריכה, גם במים גועשים, אין מקום למחשבה. צריך לזכור שלפני שנה אירע בדיוק באזור הזה פיצוץ דומה בצינור שהגיע לגובה 7 קומות. במצוקת המים של ימינו, כדאי שמישהו בעיריית תל אביב ייתן על זה בקרוב את הדעת, אחרת זה עלול לעלות לכולנו ביוקר.